שלום לכולם וברוכים הבאים למדריך איך להוריד מעיניים מטוריים. טוב, זה לא בעיה להוריד, אבל זה תוכנה לעשות אנימטיות במיינקראפט. יש לכם פה, זה ממש תוכנה קטנית, יש פה ממש דוגמה לסרטון שהוא עשה. יכולים לראות. כן, אנחנו זה נראה כזה מדליק והכל. זה די קשה לעשות אנימטיות עם זה, אני כבר משתמש בתוכנה יותר מקצועית. אז בואו נקרא כל מי שעצלן ירשם מעיינים אותו בגוגל, אז יש את האתר בדיסקריפשן, תחצו על דאונלד, נחכה שזה יעשה פליז ווייט. בזמן הזה יש לכם פה גם סרטונים, אבל אם אתם רוצים שאני אעשה סרטונים תרשמו. אני אעשה סרטון בעברית לכל דבר שאתם צריכים, ידיים, הליכה זה, אתם לא צריכים ממש להשקיע בזה, יש כפתור מיוחד, שאולי אני אראה בסרטון הזה, סייב. נשמור אותו בדסקטופ. בינתיים, הנה, מעיינים אותו. תחלצו את זה לאיפה שבא לכם. אוקיי. תכנסו לתיקייה. ניכנס למעיינים אותו. יש פה תמונה של סטיבי. ויש לכם מעיינים אותו. ובואו אני רק אדגים לכם איך בקטנה להשתמש בזה. זה תוכנה מאוד מיוחדת. יש פה צ'ארטר דמות. בואו נראה. חזרנו, סליחה, הפרעה קטנה, אז בואו נמשיך. אז תקפה זה להסתובב. עכשיו נגיד אתם רוצים לשים סקין, אז הולכים לסקין, לוחצים על זה פרוס, ואתם חייבים סקין שנראה ככה. אני מנה איך הנסח זה יכולים סקין שנראה כאלה. אני אקח את הסקין שלי, חייבו שאני אוהב להזיז אותו. אתם לוחצים פה בשורה הקטנה פעמיים. הנה, יש לנו ציון כל הגוף. עכשיו אתם צריכים ללחוץ על פוזיון ולראות אותם, ואם זה כבר בטוח לכם אתם צריכים לעשות כלום. אתם בוחרים חלק בגוף ואתם יכולים פה להזיז אותו קדימה אחורה, לשם. אני עושה את המקש ימני, סטפת מקש ימני, או פשוט פה ככה, ואתה עושה פארט ופשוט מרזה לכל מקום. ככה אני אוהב כשאני רוצה לעשות משהו אחר. הראש זה באמת שאני לא מבין, כי זה סתם. בואו נמשיך. add item. אלה אתם רואים דברים, כל מיני דברים שנפרדי, אותו דבר פה. ככה. פשוט תעשו מינוס 90 בא לכם. עכשיו אם אתם רוצים שהוא יהיה מחובר לאנשהו, צריך למישהו, כי אם נגיד נעשה אנימציה, אתם עושים נגיד פה, ואז אתם עושים את מה שאתם רוצים שהוא יעשה. נגיד מציזים אותו. עכשיו בואו, תדעו, לחץ נגן. עכשיו כדי לעשות אותו הולך, אתם לוחצים פה, מקש ימני, create working animation to next escape frame. זה שאני לחץ. אתם רואים שהוא הולך. הוא הולך בצורה משונה, אבל הולך. אתם יכולים גם לעשות הליכה בעצמכם, בא לכם. טוב, אז אייטם אחד. קודם כל אתם הולכים פה. אם מישהו פספס את זה, אתם פותחים את intense, לא component, ועליו, על צ'ארטר אחד. קודם כל אתם צריכים לפרוע פעם, ואז את הצ'ארטר אחד. על איפה אתם רואים? אתם רוצים left arm, יד שמאלית. טוב, עכשיו אתם רואים שזה לא מרוקם טוב. עכשיו, אם תתקנו את זה, שאפשר לתקן, תחצו על אותו אחד, שימו אותו על היד איך שבא לכם, על הרגל, פשוט יעקב. ותלו אתם בוחרים, ככה. עכשיו שאתה משוקף, אני רוצה לעשות ככה, 90, מינוס 90, ולא, אני אעשה ככה ביי. קצת לפה, קצת לפה, אני פשוט דוברות מאחור. עכשיו תסתכלו, החרב הולכת יחד איתו. כן,
ממש קסם. דז'ה וו. טוב, אז בשביל להוסיף איזה חיה או משהו, אנחנו פשוט הולכים לשם על כל את זה, אני לא אצטרך בינתיים, נצטרך לזכור אותו. עושים add charter, ופה אתם לבחור איך, מה הוא יהיה, איך שבא לכם. יש לכם פה כל דבר, יש לכם פירולנד בייבי, שזה משהו שלא ממש יש בו מיינקראפט, אבל חמוד. תכף איזה מעמיק. מי משלם? אני. תעשה פתק. אני. עכשיו בוא נעשה זה ככה. עד לפה הוא יעשה ככה. לא יודע למה, אבל הוא יעשה. עכשיו תראו. אני נהיה כאילו מצביע, אני בא להרוג אותך, או שהוא עושה זין עלינו, אחד מהם. זה לא ממש משנה. עכשיו בלוק זה רק אם אתם רוצים לבנות משהו. בינתיים, אני לא אתייחס לזה. סיימו. טוב שיהיה. אם ככה התינוק הזה לא יעיד. אוקיי, ספיישל בלוק. אז ספיישל בלוק, בלוקים מיוחדים בוא, פשוט אני אראה לכם. רגע, שורקס נייס, אוקיי. עכשיו, איך עושים אנימציה, טוב, את זה אני אראה בסרטון אחר. יש לכם פה זה שפשוט כמו חדש. ואני אראה את הבלוקים המיוחדים. פה, ספיישל בלוק, צ'סט, לבר פיסטון, סטיקי פיסטון, נרו, בורד, מיינקארט. פשוט בואו נראה מה במיינקארט, האמת שגם אני לא יודע. טוב, האמת זה פשוט זז. את אנימציה של לא נוסע בזה. אנימציה זה פה לא נשמע, אבל אם אני אגיע, אני ארשום את זה בדסקריפשן גם, אם אני אגיע לאיזה 13 לייקים, אני אעשה מדריך לסינימה ואני גם אתן הורדה. סנסרי, אני אלמד כבר בסרטון אחר, זה כבר כל דבר אחר, וגם לייק. אז תודה שצפיתם, מקווה שהבנתם, ואז יאללה ביי.